סיום, רצינו לבקש משהו, אם אפשר להתחזק לקראת פסח, לקראת לחזק את עם ישראל קצת בדברי תורה. יש בחוץ דיסקים, כמו שאמרנו, זה לא עולה הרבה כסף, אפשר גם להשתתף ביחד, אבל כל מי שיכול לקחת ולעסוק קצת בהפצה, אני רוצה צריך לדעת, זה דבר מאוד מאוד גדול, כי יש יהודים שמחכים, יש נשמות ישראל שמחכים שיקבלו איזה דיבור מרבנו, שיקבלו איזה עצה, איזה התחזקות מהצדיקים האמיתיים. ושמעתי מאחד הצדיקים יסוד מאוד גדול בדבר הזה. הקדוש ברוך הוא, מה, יש לו בעיה? הוא יכול להעיר. הוא יודע שיש יהודי ברחוב זה וזה שרוצה עכשיו לשמוע, שאם הוא ישמע איזה דבר התחזקות הוא מאוד יתחזק. מה זה הקדוש ברוך הוא? צריך אותנו? הוא יכול להעיר לו את זה בלב, מה הבעיה? יכול לשלוח לו שליחים. שמעתי שהקדוש ברוך הוא ודאי שהוא כל יכול. אבל הוא כל יכול, אבל לא כל דבר הוא עושה. למה הוא לא כל דבר עושה? כי הוא רוצה את העשייה שלנו. הוא רוצה את הבחירה שלנו. ויש כזה מושג, הזכרנו את זה לפני כמה שבועות, זה נקרא לעשות מנעלים, לעשות נעליים לשכינה. יש כזה מושג בקבלה, לעשות מנעלים לשכינה. מה זאת אומרת לעשות מנעלים לשכינה? כביכול השכינה יחפה. כביכול יחפה, זה הכל לשון משל, כביכול יחפה. כמו שאדם יחף, לא יכול ללכת לכל מקום. יש מקומות של קוצים, אבנים, אדם לא יכול ללכת. יהיה לו נעליים טובות, הוא יוכל ללכת. לא יהיה לו נעליים, הוא לא יכול ללכת לשם. אנחנו צריכים לעשות מנעלים לשכינה. מה זה נקרא מנעלים לשכינה? על ידי המצוות, על ידי המעשים טובים שאנחנו עושים, אנחנו ממשיכים את האור של השכינה למקומות שהיא כביכול בלעדינו לא יכולה להגיע לשם. לכן היום לעסוק בהפצה זה נקרא להאיר, לתת כביכול דרך, לעשות דרך, לעשות, לאפשר לשכינה להגיע. יש עכשיו משפחה ויושבת באיזשהו מקום והיא צריכה, אם היא תשמע איזשהו דבר תורה, איזה דבר של התחזקות, יהיה לה חיות אינסופית. הקדוש ברוך הוא גם יודע את זה. אבל מה, הקדוש ברוך הוא לא ילך להעיר להם. הוא רוצה שאנחנו נלך להעיר להם. זה נקרא לעשות דרכים, לסלול דרכים, או לעשות מנעלים לשכינה. אתה נתת להם דיסק, מה עשית? הם שמו את הדיסק בטייפ, אתה עכשיו המשכת לשם את האור של השכינה לתוך הבית הזה. זה שפתאום יכולים להתעורר באמונה, באיזושהי מחשבה. לכן, צריך לדעת, ההפצה זה דבר מאוד מאוד גבוה. זה מאוד מאוד, מאוד גבוה, זה זכות עצומה. זכות עצומה לעסוק בהפצה. אתה לא יודע, אתה לא יודע מה אתה עושה. אתה נתת עכשיו דיסק, חילקת איזה ספר, חילקת איזה דיסק, אתה לא יודע בכלל מה אתה עושה. אתה יודע לאן זה הגיע? לא, אתה נתת, אתה לא יודע בכלל למי נתת, אתה לא מכיר אותו. אמר, אתה יהודי, אתה נראה נחמד, קח דיסק. לא, חייך אליך, אמר לך תודה, הלך. אתה יודע בכלל מה קרה עם זה? אתה לא יודע, ואדם יכול להיות שזה, הוא רצה להתאבד, הצלת אותו מהתאבדות. אם לא התאבדות פיזית, יש התאבדות רוחנית. אני אספר סיפור. פגשתי לפני כמה שבועות, הלכתי בשכונה בירושלים, בבית ישראל. פגשתי שם איזה יהודי, מאוד נחמד, זקן, פאות, אני לא מכיר אותו. אמר לו, תדע, הוא אומר לי ככה, הוא תופס אותי ברחוב, הייתי עם הבן שלי. הוא אומר, תדע לך, אני רוצה לספר לך סיפור. אמרתי לו, בסדר. עכשיו הוא מדבר בכל רם, הוא כזה אחד שלא... לא עושה חשבון לאף אחד. הוא מדבר בכל רם. הוא אומר, אני רוצה לספר לך סיפור. הוא אומר, תראה, אני אגיד לך, אני בעל תשובה. אני יודע שאתה מבין מה עובר על בעלי תשובה, אבל מה שעובר עליי אתה לא מבין. הוא אומר, אני ככה. הוא אומר, חודשיים, מלאך, רבי שמעון, לא רוצה להתגאות, הוא אומר לי, אבל אני לא יודע אם רבי שמעון יכול לעשות עבודות רוחניות כמוני. הוא אומר, הבעיה, שחודשיים אחרי זה, אני לא יודע אם יש איזה גוי בעולם כמוני. אז הוא אומר, פה אני פעם אני הכי צדיק, והוא רק אומר לך פעם. הוא אומר, אבל אני כבר שנים ככה, ואני נלחם. הוא אומר, לפני חצי שנה, הייתי חודשיים, הייתי רבי שמעון בר יוחאי, הייתי זה מלאך, הייתי שרף, ואחרי חודשיים זה התחילה שוב פעם, הירידה הזאת. אמרתי, הפעם זה לא ייגמר בטוב. אמרתי, זהו, די, כמה אפשר לשחק בי? עולה, יורד. אמרתי, הפעם אני יורד עד הסוף. זהו, אין כזה דבר. לא, אם אני יוצא מהישיבה, אני יורד עד הסוף. אומר, והחלטתי שאני הפעם מוסר את הנפש לקיים את זה. כבר שנים אני נלחם לא לרדת עד הסוף. הפעם זהו, אי אפשר ככה, אי אפשר לשחק בבן אדם ככה. עולים, יורדים, מה זה, גלגל ענק? ככה הוא מדבר בכל רם ברחוב. אומר לי, תשמע, זהו, עכשיו אני הולך עד הסוף. אומר, הכרתי בחורה, ואני יושב איתה בבית קפה, בתל אביב, ואני אומר, זהו,
אני אומר לקדוש ברוך הוא, תדע לך, אני לא יעזור שום דבר, אני הולך לעשות עבירה, זה לא יעזור שום דבר. טוב, הם התחילו לדבר, אז מסתבר שגם היא מתחזקת. בסדר, הוא אמר, זה עוד יותר טוב. והוא אומר, זהו, הולך פה להיות עבירה. וקבענו פגישה, גמרנו את השיחה, קבענו פגישה, לפני שהם קבעו פגישה לערב בצהריים. אז לפני שהם נפרדו, היא אמרה לו, תשמע, אתה נוסע הביתה, אני אתן לך דיסק, תשמע דיסק בדרך. ככה מספר לי. אומר, אני לא, הוא אומר לי, אני לא הכרתי אותך בכלל, היא נתנה לו דיסק שנקרא סוד החלל הפנוי. עכשיו, מה זה בדיסק הזה, אני לא זכרתי, זה הוא הזכיר לי. שבסיס אמרנו, שלפעמים אדם בירידה, יצר רע אומר לו, זהו, תדע לך, אין לך כבר סיכוי, אין לך עלייה, אתה לנצח נצחים פה בחלל, דיברנו. עכשיו הוא נוסע בדרך, ככה הוא נוסע בדרך, זה, עכשיו הוא שומע את הדיסק בדרך, הוא שם את זה, הוא שם את הדיסק הזה. פתאום הוא שומע את זה, ככה הוא מספר לי. אומר לי, אמרתי, עצרתי את הרכב בצד, אמרתי לו, שקרן, רמאי, אתה אמרת לי שאני כבר לא אחזור לקדושה ואני חייב לרדת. זאת אומרת, אתה דיברת איתי כל הזמן, השקרים שלך דיברו איתי. אומר לי ככה, ככה אומר לי, נסעתי הביתה, הרסתי את המזוודה, נסעתי לישיבה, עליתי לירושלים, אמרתי לו, שקרן, עכשיו אתה לא תוריד אותי מהישיבה. אומר לי, פה אני כבר 4-5 חודשים בישיבה, לא עוזב את הישיבה. אז הוא אמר לי, ישר כוח, שאמרת לי, סיפרת לי על השקרים שלו, איך הוא עבד עליי בעיניים. היצר, אז זה אנחנו לא יודעים, אנחנו לא יודעים איך זה פועל. אז עכשיו צריך לעשות, בעזרת השם, אנחנו שומעים, אנחנו לא, אין לנו רוח הקודש. אולי בעזרת השם, אולי עוד שעה, שעתיים יהיה לנו, אבל בינתיים עוד לא זכים שיהיה לנו רוח הקודש. אבל גם הסימנים וגם הצדיקים, ממש מדברים, כמו שאתם מן הסתם שמעתם, כל העולם מתהפך ורואים שכל העולם מתהפך. אחד הדברים להמשיך רחמים ולהמשיך גאולה ברחמים גדולים זה לעסוק הרבה בקירוב, להפיץ. תדעו לכם, להפיץ היום זה ממש להמשיך אור של השם, אור של השכינה בתוך נשמות ישראל. בסך הכל זה לא מאמץ גדול, זה רק לדעת, רק להכיר את החשיבות הזאת. לכן מי שיכול, יש דיסקים, יש ספרים, כל מי שיכול שיקחו בשותפות או בלבד, לא משנה, אחד המרבה, אחד הממית, אבל לעסוק, עכשיו לפני פסח, זה אור, ניסן, זה אור של גאולה. אור של גאולה, זה כבר מעבר לשיעור. אז יש, נגיד איזה דבר תורה שקשורה לניסן, זה אור גדול מאוד של גאולה מתגלה כל חודש ניסן. נשמות ישראל מקבלים גאולה בחודש ניסן. בין מרגישים, בין לא מרגישים, בין יודעים, לא יודעים, נשמות ישראל מקבלים אור גדול מאוד של גאולה. יש מחלוקת, בגמרא יש מחלוקת, מתי נברא העולם. רבי אליעזר אומר שבתשרי נברא העולם, ורבי יהושע אומר בניסן נברא העולם. אז מסביר רבנו אריה הקדוש, שבוודאי זה לא מחלוקת. הוא אומר, זה לא מחלוקת. אלא, רבי אליעזר אומר, בתשרי חיצוניות העולם נברא בתשרי. ופנימיות העולם נברא בניסן. מסבירים תלמידי רבנו ארי, מה הכוונה חיצוניות ופנימיות? אומר, כל הבריאה כולה זה חיצוניות. פנימיות זה רק דבר אחד, נשמות ישראל. נשמות ישראל נבראו בראש חודש ניסן. וכל הבריאה כולה נבראה בתשרי. אז אומרים תלמידי רבנו ארי, מכיוון שבראש חודש ניסן נבראו נשמות ישראל, בגלל שזה יום בריאת הנשמות, כל שנה, בראש חודש ניסן, היום יצאנו, זה היה היום, מתחיל כל החודש להאיר אור גדול מאוד של רחמים וישועה וגאולה לעם ישראל. זה כמו מתנה, כן, מתנה שהקדוש ברוך הוא נותן להולדת נשמות ישראל, לבריאת נשמות ישראל. לכן, החודש של הגאולה זה חודש ניסן. בגלל שבחודש הזה נבראנו, לכן זה המסביר, שהמסבירים תלמידי רבנו ארי, שכל החודש זה המשכה וגילוי של הראש חודש. של יום הבריאה, כל יום ויום מתווסף. לכן כל העניין של חודש ניסן זה חודש של גאולה, זה להאיר. עכשיו נשמות ישראל יש להם כלים לקבל, יש להם כלים לקבל תורה, לקבל אמונה, לקבל אור של תשובה. ולכן גם זה, כל הישועות זה קשורות לניסן, וזה פלא גדול. שהיום שכל נשמות ישראל נבראו חודש חודש ניסן, גם נשמת רבנו באה לעולם בראש חודש ניסן. זה יום הולדת של רבנו. כי הגאולה מתחילה תמיד מניסן, לכן זה היום הולדת של רבנו. אז החודש הזה להתחזק מאוד,
זה בתפילה, אבל לעסוק, להתעורר על העניין של ההפצה, לדעת, זה לא פשוט. נתת דיסק ליהודי, אמרת לו איזה דיבור, נתת לו ספר, אתה לא יודע. אתה לא יודע לאן זה מגיע, אתה לא יודע מה עושה. יראו לך את זה רק בעולם הבא, מה פעלת בדבר הזה. לכן גם, הרבה, גם אדם שצריך המתקות על הדברים שלו, לפעמים הרבה מצוות ומעשים טובים שהוא יעשה לא יועילו, ואם הוא יעסוק בהפצה, בדבר קטן זה יועיל על הדבר הזה. ושמענו כבר כמה וכמה סיפורים על העניין הזה. אדם עשה השתדלות, לא גדולה, עשה השתדלות בספרים, בדיסקים, ומה שקיבל את הישועות שלו. מדוע? כי שהקדוש ברוך הוא רוצה עכשיו להחזיר בתשובה, להאיר את נשמות ישראל. לכן מי שיכול, אם לעשות הוראת קבע, או אם לקחת דיסקים, כל אחד, אחד המרבה, אחד הממית, ובלבד שנכוון באמת להאיר את נשמות ישראל.